שלום, למי שלא מכיר לי קוראים ארז, אני הבעלים של נפחיה בשם סמית, ואני מנהל את הדף מכינים סכינים, אני מנהל אנשים להכין סכינים וגרזנים ונפחות. נדבר היום על דיסק 9 אינץ'. דיסק 9 אינץ', בניגוד ל-4.5 שכבר דיברנו עליו בעבר, הוא כלי חזק מאוד, יש לו כוח משיכה מאוד גדול וצריך לדעת לעבוד איתו. בנוסף, הוא מחייב אמצעי הגנה יחסית יותר חזקים, משקף אם אתם יכולים, במקום משקפי מגן, אוזניות, כפפות, מכנסיים ארוכים ונעלי עבודה. מאוד מאוד חשוב לעבוד עם החלק הקדמי על מנת שהגיצים ילכו כלפי מטה איפה שאפשר וישמרו עלינו. חשוב מאוד כשאתם מחליפים דיסק לנתק את הדיסק מהחשמל, ההדגמה נעשית שזה מחוץ לחשמל, אני מחבר את המפתח לקצה שבטעות שרוצים להחליף לא ישאירו את זה מחובר, יהיו חייבים לנתק. המגן צריך להיות לכסות חצי מהדיסק ועל מנת להגן עלינו מהגיצים, תופסים את הדיסק ביד החזקה שלנו שהיא מכוונת את הדיסק והיד החלשה מפעילה את ה... לחצן. משהו ייחודי בדיסק של מטאבו זה עבודה עם שמאליים. שמאליים צריכים להחליף את הידית לצד השני. זה קיים, אני חושב, בכל הדיסקים, וגם המגן מתכוונן. עוד פעם, מכסה חצי מהדיסק. אבל אז הידית נמצאת בחלק הזה. יתרון במטאבו שיש אפשרות להפוך את הידית, שום אותה או ישר או בחלק התחתון, יש לנו הפעלה כפולה פה, לחצן עליון ולחצן תחתון על מנת לתת הפעלה בטוחה. לזכור שזה כלי מאוד מסוכן, אפשר לעבוד איתו בברזל ובאבן, תעבדו בטוח ותיהנו.